מוטו וס, מוטו פרסונס למנטרון, פסיון מוטו פסיון, סוברה, קומו פועדה פלנדר, בלס, פסיונו פרסונה ויזה, אין דפרטמנטו מוי אלטו, והפרנטה זה אל, אין מוטו אידיפיציות, מוטו מוטו, אידיפיציות קונזן עוד יהודים, דון דה לא פלנדר לבר עד החמיד. כי בפלנדר לא פרקה זה ל... בנטן, בנדיה נובל, או אינה בנטנה, אם נשאו פרסונה זובר רבלת החנוכה. פרסיד הפרגונת הפרמוצה, פוטה וספרסיון, איזו בדיסי. נציטה פרנדר לבלה סולמנטה סרקה דל הפואב. מקסיה נדיה נובל, ונו אינה בנטנה, מקסיה מילה זה פרסונת דבר. מוצו אידיפיציוס, מילה זה פרסונת אסטן, נו פרנדר אין אבנטנה. פרנדר אין הפואר. מפורקס עשי. מקסי התודוס, פרסונת כסנשיבלס, ותודוס עסקים זה אלו, זה איזה הבאסה, זה אמוציון, אלו דיסן, שיטה פרנדר זה לאבנטנה, תודוס מו דבר. נו. אי לזס אין הלכה. לפרסום אליסה כאיסיון פרפוליקר, אלא סולמטה פרפוליקר זה קאדה. נו פרסונה זה פרפיקולר, זה קאדה אורן לצייל סוידיבי. איזה פרגונצה, אוי למניאנה, זה אוביו, זה אונגנון ליברו, בקונצרון זה אונג חכם גרנדה אל מלברק, נוברי זה אל אס, רב ישראל יעקב קניאסקי, תניע את הפרגונטה. דונדה לא פונר, אין אבנטנה, או אין הפוארטה. ודיחו דנסיטה, דיחו פרגונטה, און חכם גרנדה, זה סתאי ירושלים. כן, איזה חכם גרנדה, סתאי ירושלים. אבל עבד יוסף סיגורו, חכם הוא גרנדה, אבל נוסף פה, כן, הפרגונטה לא נאב. פרגונטה לא אותו חכם. כן, איזה חכם, רבי שלמה זמן לא ירבח. נכונו לברכה. אל חכם זה לא טוב, זה שמיעה טובה לתיחתה. ואל קונטסטור, פרעל, אל סלוריקה, ואל סימפלה, ואל סיגורו, ונסית הפרנדר, ואל זה חנוכה, אין... אין הפואבטה. היא היותו חכם, אין בני ברק, מס חובן, או נאב למה סובר אנטריורס, מס חובן, נובר זה אלף, שוחיים קניאסקי, תמביין דיחו דונה ניסה פרנדר לבלה זה חנוכה, אין? אין הפרנדה. איזונסס ניסית עשר קלסו את ההלכה ופרנדר לא אין הפרנדה. עוד ההלכה. אונה פרנדר פרגונטרון, אונה פרסונה תהנה קלסו. קלסו זה מוי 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 גרנדה. זה אסטלאדו, האסטלאדו דקוואדו. ואין לנפולטה נפולטה פרנדר, כאילו פרנדר, אינה ונטנה. אבל איזה הלכה כדי שימו את הג'ר? זה פרסונה זו ספצ'רלו, זה לא פרנדיו, בלה זה חנוכה. שאיז ונטנה, תמיין את עשי, ונטנה זה שכזה, היא ונטנה זו אותו כזה. זאת אומרת, נשית פרנדר זו ספצ'ר, או סוויסיינטה אונה וס. קוסה זה ספצ'ה, איסירון חכמים סולמנטה סוברה פרנדר חנוכה דלה פוארטה. נו איסירון סוברה ונטנה. איזה נו אקסיסטה סוספטה ונטנה. עשית לו פרנסו, קודם לא פוסקו, זה לא תותו מליברו, זה סטי סקריטו, קודם מס פוארטי. זה נפה פוקה, כי כן איסיר, פוקה זה לא סוטוס, נו אקסיסטה איזה הלכה, זה פרנדר זאת וסת פוסוס פוקן לא אקסיסטה סוספצ'ה, אין איזה אפוקה, פוקן לא אקסיסטה סוספצ'ה. אלו זה חירון, נימות של פרסנס פרנדר אדנטו. את הסי, קצת את הרדה, דיסקוסי אומרי גרם, זה פרנדר הפוארה, פרנדר אדנטו. איתו סי את הסי, לא אקסיסטה סוספצ'ה. דוד חכמים, זה אסה אלה, זה חירון נפשי, סם הוא פוארפס. נו, סן ציקוס, נדה לנדה, נו ציקוס. כן, את הדוד חכמים גרנדס, כדי חירון נפשי. מוי בואנו, חכם עד יסל מוי בואנו, אבל לא יסל, אבל חכם גרנדס, אסי. וזאת חכמים, אסי, בואנו, אסי, בשלום הדברים, לא בחכמו לברכה,
ובדרך חיים ארוכים על המיל ישיב. זאת יחירון, נהג סיטה סוספצה, אינסה אפוקה. ג'ורם כתב את זכרון עשי, זאת יחוסייס פוארטה, פוארטה, נו פסמו סורי לקונט על שפן ארוך. שפן ארוך דיחו כפי, כפי. אבל בנתנה, סיגורו, כנו. אין כל נווקה, תואר כסף תירים פוארטה סיאלה, של פרנטי תירים פוארטה סיאלה. אבל זו זה סטרדנטרו, לא אין לקאז זה נאטי. אין כתה כפה, אתה פונה לזה. אין, לא, לא סנאגה, זה סוספצה של המטר לקאז. יש שם טוב לתת אידאה זה סוספצ'ה או אוטוסקוס או קידושים עוד פרסום מניסה, סלמנטר לקאזי. כאיסה דנטון קולקסה קונחונטו דפייני האי מוצ'ו פרסונס, נו קונחידו לקאזי. נו, אין נגיע האי לקאזי. זה נקסיסה סוספצ'ה האי. נקסיסה איזה כבר פלאבר. מה שפרסוק זה, אבל למה אותו? זה פרסרנדס כדישים עוד איזה פוקה. זה לקאי. נו, זה לקאזי, נו, קידישים. זה הכל הרוב.